היי, ברוכים הבאים. אנחנו שמחים ונרגשים שהצטרפתם אלינו. בתקופה שבה הכל עובר לדיגיטל, גם העבודה מולכם הספקים משתנה ולטובה. בארגונים בארץ ובעולם, פורטלי ספקים הפכו לדרך המקובלת, הנוחה והיעילה ביותר לנהל את תהליכי הרכש וההתחשבנות בין חברות לספקים. אז מה זה בעצם פורטל ספקים ולמה זה טוב לכם? תחשבו על מקום אחד שמרכז את כל מה שאתם צריכים כדי לעבוד מול הלקוחות שלכם. הזמנות רכש, חשבוניות, סטטוסים, עדכונים, אישורים, הכל שקוף, מסודר ונמצא בלחיצת כפתור. בלי להתרוצץ בין מיילים, קבצים, טפסים ואנשים, פשוט נכנסים, שולחים, רואים, מתקדמים. המעבר לפורטל נועד קודם כל להקל עליכם, לדעת בדיוק מה צריך לעשות ומתי. לעקוב אחרי סטטוסים בלי להתקשר, לחסוך זמן והתעסקות וליהנות מחוויית עבודה פשוטה, נוחה ומקצועית יותר. אז כן, אתם מצטרפים היום לעולם שהרבה מאוד ספקים כבר חלק ממנו. עולם של אוטומציה, סדר ושקט תעשייתי. וכמו שהם גילו, גם אתם תגלו מהר מאוד שזה פשוט הרבה יותר נוח ככה. אנחנו פה ללוות אתכם בכל שלב. יאללה, בואו נתחיל.